לא טוב לחלום על איגואנה ירוקה בלילה. אם אתה לא מכיר אותה, אתה בטוח שיש לך עסק עם מפלצת. אורכו של הזכר 2 מטרים, והוא שוקל יותר מ10 קילו. זאת חיה שכל היופי שלה נמצא בכיעור שלה. היא הכי דומה לדינוזאור. האיגואנה הירוקה חיה רוב הזמן על העץ. ציידים באמריקה התיכונה שאוכלים את בשרה קוראים לה תרנגולת עצים. היא שורדת נפילה מהעץ גם מגובה 20 מטרים. כשטורף לוכד את הזנב שלה, היא מתנתקת ממנו ומצמיחה זנב חדש. למראה המפלצתי של האיגואנה תורמת עין שלישית. בצווארו של הזכר תלוי מעין וילון שעשוי מאור גס. הוא חושב שזה יפה ומנופף בו בזמן החיזור. זהו מין הלטאות היחיד שהזכר בו מוכן להקריב את עצמו לטורף כדי להציל מטריפה את הנקבה שלו. מישור טורטוגרו נמצא בחוף הקריבי שבצפון מזרח קוסטה ריקה. אפשר להגיע אליו רק בסירה או במטוס. אין כביש שמוליך לטורטוגרו. אנחנו עולים לסירה במעגן לפובונה ומייחלים שהיא לא תשקע בבוץ שמתחת למים הרדודים של הנהר. הסווארטה נחשב לעורק מרכזי באזור הזה שנהנה בדרך כלל מכמויות גשם נדיבות. אלפי מילימטרים יורדים כאן בכל שנה, אבל דווקא בחודש האחרון הגשמים נעצרו והמים בסווארטה מתאדים בקצב מהיר. הרדידות בנתיב השיט מקשה על הסירות הכבדות, בעיקר בעיקולים שקולטים את הסחף מהגדות החוליות. מישור טורטוגרו מכוסה כולו ביערות גשם צפופי צמחייה ובשטחים ענקיים שביצה סמיכה מכסה אותם. הנהר זרוע לכל אורכו גזעי עצים שנעקרו מתוך הבוץ בימים שהזרם עוד היה חזק. אף אחד לא טורח לפנות אותם, והם מכתיבים את נתיב ההתקדמות של הסירה. כקילומטר לפני הכפר טורטוגרו חובר הסוארטה לנהר רחב יותר, פניטנסיה, שמשמש נתיב תחבורה ראשי לניקרגואה. That is the way to go to Panama, and this is the way to go to Nicaragua. קלויד הוא המדריך שלנו באזור הקריבי. 1.5 hours, 2 hours boat ride to reach to Nicaragua border. הסבא רבא שלו היה בין הראשונים שהשתקעו בטורטוגרו. My great grand, he was a sea captain, and he came to Tortuguero when Tortuguero was a jungle. סבא רבא התפרנס מציד חיות הבר. They used to hunt the turtle to sell the meat, to sell the shell. They used to hunt the jaguars to sell the skin. They used to hunt crocodiles to sell the skin, and also they used to go and catch snakes to sell. הכפר עצמו די עלוב. עשרות המבנים הדלים פזורים ללא סדר על גדת הנהר וצורבים בחיורם את הנוף האלוהי. אוכלוסיית המקום מורכבת ברובה מצאצאי ספרדים שפלשו לכאן והתבוללו עם אינדיאנים מתושבי המקום. קילומטרים אחדים מקצה הכפר טורטוגרו חובר הנהר החום לים הכחול. הדגה במפגש הנהר עם הים עשירה במיוחד, והדייגים מתפתים להיכנס כאן למים למרות הסכנה הגדולה שעורבת להם בתוכם. You have crocodiles in this place, you have sharks, you have barracuda, you have manta ray. במקום אחד, קרוב לים, פורץ מתוך המישור הטרופי הענק תל מוזר שזוכה כאן למעמד של הר. קלויד יודע שאפילו מהר קטן כזה אפשר לעשות סיפור. Tortuguero Mountain is a point of reference for the sea turtles to come to Tortuguero. How can they see the mountain? They are inside the water. The mountain have volcanic soil or magnetita. And when the babies go away from Tortuguero, they carry a little of the sand of the beach in the brains. So it have magnetita. So when they go in, it's like the mountain
pushing them away. And when they're coming back, it's like the mountain bringing them back. הנהרות הרחבים שמבטרים את מישור טורטוגרו מחוברים בתעלות שקראו סוחרי העץ בתקופת הגילוח של מיטב היער, בראשית המאה ה-19. כמעט כל עצי המאגוני שבעבר פערו את היער נחרטו. עשו מהם רהיטים לווילות של עשירי קובה. אגוז ההרים שרד, על אף שערכו בשוק עולה בהרבה על ערכו של המאגוני. How much is a tree like this will cost me? Wow! That is a big amount of money. It's like iron? Yes, sir. Yes, sir. Very hard wood. Very, very hard wood, and the most expensive wood we have here in the rainforest in Tortuguero. ביער הקסום נותרו עדיין שרידים יחידים למיני עצים שילידי המקום ידעו במשך דורות להפיק מהם תועלת מרובה. עץ הדם הוא אחד מהם. What happens is walking in the jungle and you get caught with a branch, you're bleeding. You need to stop your bleeding. So what you have to do is go and look at blood tree. You cut the trunk, you put on this sap and you're bleeding and it coagulates. So it stops bleeding. דווקא תעלות המים הצרות שחודרות לתוך הצמחייה הסבוכה הן שמכתירות את מישור טורטוגרו בתואר האמזונס של מרכז אמריקה. הסירה שלנו מפלסת דרך בתוך אחת מהן, ומאחורי כל עיכול נחשפים התושבים המקוריים של היער הטרופי. שפע אדיר של בעלי חיים, יונקים, עופות וזוחלים, דו-חיים ופרוקי מכליים, כמחצית מכלל המינים המוכרים למדע. לציפור האצילית הזאת קוראים נחשון אמריקאי. תראה את הצוואר שלה. כמו אחותה האפריקאית, היא מסוגלת לפתל את הצוואר הגמיש שלה במיומנות של נחש. המקומיים מכנים אותה אנהינגה. היא קרובה של הקורמורנים שחיים אצלנו. הגשם יורד כאן בהפסקות קצרות מאוד, וכשהנוצות של הנחשון נרטבות, הכנפיים כבדות, והיא לא מסוגלת להתרומם אל הצמרות. כל חדירה של קרן שמש מנוצלת על ידה לייבוש הנוצות, אבל הרעב והנוכחות הקרובה שלנו מחזירים אותה למים. בסין מנצלים ציפור מהמשפחה הזאת לצורכי דייג. היא משמשת תחליף לחכה ולפיתיון. הדייגים קושרים את צווארו של הקורמורן כך שלא יוכל לבלוע את הדג שתפס. הוא צולל, לוחת דג ושב אל הסירה של אדוניו. נציגים ממשפחת הענפות יש ביער הזה בשפע. מהכחולה הקטנה קשה להסיר את המבט. הנוצות שלה מרוחות בגוון נדיר של נייבי בלו. הצוואר של הכחולה גמיש כמו צווארו של הנחשון, והעיניים שלה ענקיות ושחורות. הן עוקבות אחרינו בחשדנות עד שאנחנו מניחים לה וממשיכים להתקדם אל תוך הסודות שבסבך. מתוך נופו של עץ קרוב למים מציצה בנו ענפת מקור הסירה. שמה ניתן לה בזכות חציו התחתון של המקור שלה, שדומה מאוד לסירה. הענפה לא מגיבה גם כשאנחנו תוחבים את המצלמה בגסות אל פניה. מקור הסירה אוכלת בעיקר בלילה, ולכן ציידה אותה האבולוציה בעיניים גדולות שמותאמות לראייה בחשיכה. אנחנו נכנסים לתוך תעלה צרה במיוחד. צמחייה משתי אגדות מכסה כמעט את כולה. יש ביער הזה יותר מ100,000 זני צמחים. 90% לחות מעניקים להם תנאי חממה. התחושה היא שאם נרד מהסירה ונעמוד על הקרקע בלי לזוז, בתוך 10 דקות נשתרש בה גם אנחנו. כשנופל אחד העצים הגדולים, מתחרים כל הצמחים על האור שהשתחרר. בקרב על הקרניים היקרות משתתפת גם קבוצה של מגלנים לבנים. הם זקוקים להן לייבוש הנוצות שנרטבו בגשם. המנגרובים נטועים בתוך המים שמליחותם גבוהה בגלל הקרבה של הנהר לאוקיינוס.
השורשים שלהם מייצרים פסל סביבתי מרהיב. זרועות השורש חמושות בממברנות שמסננות את המלח. בזמן השפל, כשהמים נסוגים, קולטים השורשים החשופים את החמצן הדרוש להישרדותו של העץ. לטאות בזיליק מציצות בנו מאחורי ענפים וגזעים שנפלו למים. אלה לטאות ישו הנוצרי, כי כמוהו גם הן מסוגלות להלך על המים. See? Yeah. Green point. I go to the left. Okay, ready. Yeah. ניסינו לצלם אותן תוך כדי הליכה כזאת, כמו הצילום הנפלא שמשודר בלי סוף בקדימונים של ערוץ National Geographic. Okay, with two camera. Okay, you ready? Yeah. Okay. Yeah. לא הצלחנו. לטאות ישו זריזות מדי. חבל שבזמנו של ישו לא היו מצלמות. הוא לא היה מסוגל לרוץ על הכנרת במהירות כזאת. What happened when you grow in the jungle? You have to be tough. Yeah. You learn to be tough to survive because in the jungle you have a lot of danger. You have snakes, you have bullet ants, you have frogs, you have wasps, you have spider, you have tarantulas. You have many things, but you have to learn. You have to learn about it. And the only way to learn about it is going into it. יש ביער הזה עשרות מיני נחשים. הם מסתתרים על עצים בין ענפים כרותים ומתחת לעלים. Before you go to bed, you have to search your pillow, search your mattress, search your shoes, because you could have a snake, you could have a spider under your pillow, or sleeping with you. הקיימן הוא האח החורג של הקרוקודיל. מוצאו מאותה משפחה ומשערים שגם הוא הופיע על הכדור שלנו לפני 200 מיליון שנה. הם יוצאים מהמים הקרירים אל השמש כדי לבסט את חום גופם שכל הזמן משתנה. אפילו כשהוא פוער מלטאות זה כדי לצנן את הגוף או לחמם אותו. במהלך ציד הוא עורב לטרף תוך כדי מרבץ סבלני, בלי תנועה, כמו פסל דומם חסר חיים. אבל כשהוא מזהה אפשרות ללכוד אותו במים, הזינוק שלו הוא אחד המהירים בטבע. את כל בעלי החיים המופלאים האלה צילמנו במהלך שייט קצר בתעלות טורטוגרו. בחצר של מלון מוואמבה שנטוע בין הנהר לים, מסתובבות איגואנות ירוקות בין הביטנים ומתעלמות לגמרי מן האורחים. בצידו השני של המלון, במרחק כמה עשרות מטרים מבריכת השחייה, מפרידה רצועה צרה של צמחייה טרופית בין חצר המלון לחוף הים הקריבי. בחוף הזה, שאורכו 35 קילומטרים, מתרחש בלילות בחודשים יולי עד אוקטובר פלא עולם. 100,000 צבות ענקיות עולות אליו מן המים, חופרות בחול הוולקני קינים ומטילות לתוכם מאות אלפי ביצים. זהו אתר ההטלה של צבות ים ירוקות הגדול ביותר בחלקו המערבי של כדור הארץ. בסיור על החוף בשעת בוקר מוקדמת, אנחנו מזהים בקלות קינים רבים שנחפרו בלילות קודמים. לא בכל אחד מהם הצליחה צבה ירוקה להטיל. They start digging and they have to lift because the root doesn't make they finish do the job. So they spend a lot of energy, they don't do anything and they have to go back to the sea. עקבות הזחילה של הצבות שעלו בלילה האחרון מן המים, עדיין נותרו חרוצים בחול הרך לרוחבה של כל רצועת החוף. עכשיו רק צריך להאיץ בשמש לשקוע כדי לאפשר את כניסת החושך לאזור. לאחר חצות, תחת אורו של ירח חיוור, אנחנו ממתינים על החוף בסבלנות לבואן של הצבות. חסר להן שלא יבואו להטיל. חצי עולם טסנו כדי לצלם אותם. לא חיכינו הרבה. דקות אחדות בלבד אחרי שהעיניים שלנו הסתגלו לחשיכה, זיהינו אותן נשלפות מתוך הגל הנמוך וזוחלות אל החוף. את המצלמה שלנו חימשנו בפנס אינפרה אדום, כי רק אותו מותר להפעיל כאן בזמן הצילום באפלה. תסתכלת עלינו. הנוכחות שלנו לידן לא הפחידה אותן.
זו אחר זו חצו הצבות הירוקות את רצועת החול הוולקני שמפרידה בין המים לצמחייה. ניכר היה שהן מכירות טוב מאוד את המיקום שבו בחרו להטיל. הצבה הזאת מגיעה לבגרות מינית רק בגיל 25. לאחר ההזדווגות בלב ים היא יוצאת למסע ההטלה ועולה אל החוף באותו מקום שבו היא עצמה בקעה מביצה שאימה הטילה. מצפן משוכלל שחבוי בגנים שלה מדריך אותה אל כן לידתה עשרות שנים אחרי שבאה לעולם. הנה, רואה? אבל אולי נראה אותה מטילה מפה. This is the back? הצבה שעלתה לפני רגע מן הים התמקמה והיא מתחילה לחפור. היא הופכת את גפיה האחוריות למנופי קריאה ומשליכה בעזרתן את החול הרחק מהבור. עכשיו היא שקועה כולה במלאכת החפירה ושום דבר לא יכול להסיט אותה ממנה. רק כבשת הקריאה של החול השחור מפרה בשעה זו את השקט הנפלא ששורר בחוף. הצבה הירוקה חופרת בחריצות ומעמיקה בהתמדה את הבור. יפה שמיפת החול. כן, נהדר. כשעומק הבור מגיע לחצי מטר, היא עוצרת ומכינה את עצמה להטלה. היא קורעת ומכסה את הקן בשריון שעל גבה. ההטלה נמשכת דקות ארוכות. You seen the eggs? Yeah, sure. Excellent. Yeah, we see very nice. Okay, good. הביצים נשלפות מגופה זו אחר זו ולעיתים בצרורות. So the first thing you will see coming out is a liquid. That is the gel. The gel is to soften the ground, so when the eggs drop on the ground, they doesn't burst open. And also it helps her when she pushing, make the eggs come out really easy. It's a lubrication. אחת ל3-4 שנים מבשילה הצבה הירוקה לשנת הטלה, ובמרוצתה היא עולה לחוף להטיל בין 5 ל8 פעמים. בכל ביקור כזה היא מטילה כ100 ביצים. She takes just about 8 to 9 minutes laying the eggs. That means she was here many times before. הצבה ממשיכה למלא את הקן שחפרה בביצים. שליפת הביצים מגופה דורשת ממנה מאמץ מיוחד, והיא יוצרת לנוח בין ההטלות. הדרך הארוכה שעשתה לכאן מלב האוקיינוס והמאמץ שגבתה ממנה החפירה התישו אותה. בתום ההטלה היא מכסה את הביצים בחול הרך שערמה סביב הבור. החול היבש מתערבב בחול שנרטב בריר שהפרישה בזמן ההטלה, והעיסה הזאת מחזקת את שכבת העיטור. היא מהדקת אותה ומסירה ממנה סימנים שעלולים להסגיר לעיניו של טורף את מקום הקבורה של הביצים. אלא שבכך לא די. עכשיו עליה להתפנות למלאכת ההטיה של הטורפים. הצבה הזו היא בשלב סיום של ההטלה שלה. עכשיו היא עושה מה שנקרא קמופלאז', הסוואה. היא חופרת בורות מסביב לבור שלה, שהטורפים יחשבו שאולי הביצים נמצאים שם, בבורות המסביב. שופכת עליי יפה. הצבה חשה היטב בנוכחות שלנו לידה. היא מתעלמת מהשיחות שאנחנו מנהלים מאחורי גבה, אבל מדי פעם נדמה לנו שהיא משליכה עלינו עפר בכוונה. עוד מעט היא תסיים את השלב הקמופלאז', הסוואה, ותתרומם ותלך לאיתה אל המים. בלילה אחד בלבד נספרו על החוף הזה 1,700 צבות שבאו להטיל. בעוד כחודשיים יופיעו סדקים ראשונים בקליפות הביצים, והצבים הקטנטנים יפרצו מהן החוצה. ובעוד אנחנו מהופנטים מההטלות בקינים שזרועים לאורך החוף, קלויד מאתר לא הרחק מכאן קן שבו הדגירה הבשילה. צבים קטנטנים בוקעים מתוכו ומחפשים את דרך הכניסה לעולם. When they come out the skin, they don't go at the same time to the sea. They have to stay under the ground like 3 to 5 days. So the blood circulating the system, giving the babies the strength they need to come out from under the ground. הצבונים נשלפים מתוך הקן זה אחר זה.
החול הרטוב שמכסה את הקן מסגיר את בקיעת הביצים שמתחתיו. לא כולם מצליחים להשתחרר משאריות הקליפה שדבקה בהם. הם נאבקים בה בכל כוחם הדל, כי הזמן בשלב הזה משחק תפקיד מרכזי בסיכויי ההישרדות שלהם. בכל רגע יכול להגיע לאזור טורף שישמח להתענג על בשרם הרך. מיד לאחר הפריצה מתוך החול הם פותחים בריצה מטורפת לים. המצפן הגנטי שלהם מוליך אותם אל המים בדרך הקצרה ביותר. הוא לא מאפשר להם לטעות בניווט ולנוע לכיוון אחר שבביטחון יביא למותם. רק אנחנו מסוגלים להסיט אותם מהדרך. הפנס שלנו מסכן אותם. When they come out from under the ground and they have they build a hotel, a restaurant near to the sea, they be attracted by the light. So many of them go in the jungle. אנחנו עוקבים אחריהם מקרוב, נפעמים מנפלאות האבולוציה. יצור קטן כזה, שזה אכבל לעולם, יודע להפנים מיד את הסכנות שאורבות לו. הצבון הקטן הזה נושא על גופו חלק מהביצה שממנה בקע. The yellow part of the egg stay on the navel because they have to swim 3 days straight. They try to find a hotel located like 30 miles from here. That will be a seagrass bank or sargasso. So what they will do while they swimming, the head just go back to the navel and they feed from the yellow part of the egg. They cannot stop because if they stop, they could get eaten by many animals, many different species of fish or also birds. So what they do, they just feed and they continue swimming because they trying to reach to the hotel. There, when they reach to the hotel, they will be a little more safe because they get under that vegetation and they hide. So when they reach there, they will feel like, wow, I did it. רק צב אחד מתוך 100 שבקעו מהביצים ישרוד ויגיע לבגרות. בדרך אל שדות המרעה הרחוקים כמעט כולם יטרפו. זה שיצליח לשרוד יחיה חיים ארוכים. They live up to 125, 150, even 175 years. I think even more. בעוד שניות אחדות הצבון יגיע אל המים ויבלע בקצף שמותיר הגל ששוטף אותו. איך מרגש שהם מגיעים לים, ממש. These babies, hopefully, they will be coming back again. 20, 25, 30 years after, when they get sexually mature, they will be coming to the same place where they gone. למחרת בבוקר אנחנו שבים אל החוף לחפש קינים שבקעו בהם הביצים ולצלם באור יום את הצבונים שרצים מהם אל המים. קלויד מדלג בין הקינים ומוצא באחד מהם קליפות של ביצים שהושחתו לפני זמן קצר על ידי גורם בלתי ידוע. במבט מקרוב הוא מצליח לזהות את המשחיתים. צמוד לקן עצבים בנו נמלים קן משלהם. אלה נמלים תוקפניות במיוחד. Normally what happens, the ants, they eat the eyes out of the babies, and many of them will get killed. How do the ants know that the babies are all ready to come out? That is the way the ants smell, you know? אל תיגע בו, אל תיגע בו. רק אחד היה שם. What's your soul? בעודו מצלם את הקן עם הביצים שהושחתו, כנען מזהה בתוכו שני צבונים ששרדו את מתקפת הנמלים. הוא צריך להתאושש בכך. Wow, that was a blessing of nature. שני הצבים הקטנים מיהרו אל המים ולא עצרו אפילו לשנייה אחת. הם גלשו לתוך העקבות שהותירו בחול הנעליים שלנו, טיפסו מתוכן בזריזות והמשיכו לרוץ. מכשול בדרך גרם לאחד מהם להתהפך על גבו. צבים כידוע לא מסוגלים להפוך את עצמם בחזרה. אבל מתברר שכשהמרוץ הוא לחיים לא כל חוקי הטבע תופסים. בחול הרטוב מרגיש הצבון שהמסע שלו בחוף מגיע אל קיצו. בילדותם קלויד והחברים שלו היו רוכבים על הצבות שבאו להטיל. We used to come here at night to the beach and we wait until the sea turtles coming out from the sea.
So we used to jump on the back. We used to say, Carlos, Ray, Walter, come, jump on. And so when all of we jump on, we let go the head, and she go back to the sea. So that was a way to ride, to feel like you're on a car, to feel like you're riding a bicycle, because Tortuguero was an isolated place. No electricity, no television, nothing. It was just a few ranches in the jungle. אחוז גבוה מהביצים נגזלות מהקינים ונמכרות למסעדות ולברים בעיר לימון הסמוכה. And they selling them in the black market. The price is almost 1,000 colones. That will be like $2, even more. For an egg. For one egg. הביצים האלה תורמות לזקפה. הגזלנים רואים בהן תחליף לוויאגרה. Today they even making advertisement saying that you don't need dirty legs to have the power. Go and buy Viagra because we need the babies to hatch. Today we're happy that the people of Tortuguero we change mentality and we're trying to save this species. That is for my children, for multi children, for grandchildren and the world also. כשמתחיל הטיפ... I have to tell you something. It's been on my mind so long. I've got to tell you this. It's been on my mind way too long. I promised myself to tell. Instead I'm falling apart to see you here. If you don't know, I'm in love with you. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום ארצי. ערב טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיזמן. שלום לכם. ועכשיו התחזית עם דני. הילד בן 30 ועדיין גר בבית. למה? 33. את גרה אצל ההורים עדיין? נראה לך שלקראת גיל 40-50 תעזבי את הבית שלהם? לעבודה! לעבודה! למה שאתה תעזור לה בכניסות? עשיתי פעם אחת, יצא הכל אפור. שי בשישי, ספיישל סיום העונה, מחר ב9:30 בערוץ 10. בוא נדבר קצת. על מה? על החיים. בשבת. אנחנו מופרעים בראש! 6 צעירים ללא בית. בונים יחד בית חדש. שולחן משישה, סדרה חדשה מאת גלילה רון פדר עמית. שבת ב6. שבת במגזין. האם אני מנצל את הזמן המוגבל שיש לי להיות פה? נכון. חתן פרס נובל דניאל כהנמן פוגש את אושרת קוטלר. עשירים מאוד, הם לא מאושרים יותר. מגלה לכולנו מה באמת גורם לנו להיות מאושרים. מעבר להכנסה לא גבוהה, תוספת הכנסה משפחתית לא עושה כלום. המגזין עם אושרת קוטלר, שבת ב8. טוב, בואו לכם, יום חמישי היום. שלום לכם, בוקר טוב לכם. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום ארצי. שלום. ערב טוב לכם, מה שלומך מיקי? שלום, שלום, ערב טוב, אהלן, ברוכים הבאים לעוף על המיליון. לילה טוב לכם, צינור לילה. ועכשיו התחזית עם דני. שצפייה מהנה, חדשות טובות. תגיד לי, אתה יודע למה אנחנו מצלמים אותך? למה? אני שואל אותך. אתה פותח את האינטרנט, ומה שלי רצה, אז רציתי פשוט לקפוץ מעזריאלי. אתה מאמין שנוי יחיה. כן. אני יודע איך לעשות את זה. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה לא יודע, אני יודע איך לעשות את זה. אתה תנצח. אני בטוח בזה. פנים אמיתיות, מצילים את נוי, ראשון אחרי החדשות. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money,
if I did. I'd buy a big house where we both could live. So excuse me for getting, but these things I do. See, I've forgotten it. They're green or they're blue. כל המתלוננים שפנו אלינו סיפרו את אותו סיפור. תיארו את... What I really mean, yours are the sweetest I've ever seen. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. בייבי בום. בקרוב המשפחה מתרחבת. היא היחידה שהלכה לישון לבד. אני נמצאת עם עצמי לבד. אבל היא לא יודעת איזו הפתעה מחכה לה. שימי לב, קרן, בן הזוג שלך הגיע. בשני, החנון השווה מיליונים נחשף בפעם הראשונה. אני לא רוצה שישפטו אותי לפי הכסף שלי. ונכנס עם החנונים לזירה. האם המוח ינצח את הכוח? הלך עליהם. הלך עליהם. אבל... לא, אין אבל. פשוט הלך עליהם. היפה והחנון. שני אחרי החדשות. אתה נורמלי? אני עוסק בחבורה של אנשים שאנסו קטינות. זה בית סוהר, מה אתה מדבר איתי? היא עשה הכל כדי שלא ידעו את מה שאתה אומר עכשיו, בדיוק להפך. אני לא מאמינה לו. שהוא לא יודע? כן? אני ממש תוחמת את החיים שלי עד הרצח של נאוה ואחריו. לאמא ואבא יקרים, שעה עכשיו היא 11:25 ואני לא יודעת כמה שעות נשארו לי לחיות, אז אני כותבת לכם. מגיעה אינפורמציה שהלב של דודו טופז נמצא בצנצנת במכון הרפואה המשפטית. המשימה היא מה? המשימה היא לנסות ולהגיע לרוצח האמיתי. מי נתן את ההוראה להוריד פיסות אור מעובדים זרים? משרד שלם יודע על המעשים שלו ולא נוקף אצבע. אורלי וגיא חוזרים עם תשובה, עונה חדשה, בקרוב, בערוץ 10. מחר, מה נסגר? חוזרת בעונה חדשה ומפתיעה, עם יעל פול יעקב ואילן פלד. התגעגעתם? מה נסגר איתכם? מה נסגר עם אורלי בר נתן? העונה החדשה, מחר, אחרי שי בשישי. שי בשישי, בכל יום שישי, בערוץ 10. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום ארצי. ערב טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיסמן. שלום לכם. ועכשיו התחזית עם דני. בול, יש פרמול. אנחנו עולים על הכביש ומחפשים את אדמות באהבה. כך קוראים למיזם שהקימה קבוצה של ישראלים בלב הגבעות הירוקות, לנזינלן. הדרך מתפתלת בין שדות שהצבע הירוק בהם לא נמחק במשך כל חודשי השנה. מדי כמה דקות אנחנו חוצים עיירת מחוז שמנקזת אליה את תנובת האיכרים מכל האזור. התנועה צפופה, אבל כל מקומי יודע שאין טעם להתעצבן. הכביש תמיד צר, ומספר המכוניות גדול עליו. כשמתחיל הטיפוס על הגבעות, אנחנו נתקלים בשלטים. בלב ליבה של קוסטה ריקה, לצד כביש שחוצה יער שאין לו קצה, מזמינים אותנו לאכול חומוס. שלט אחר שלט מכריזים בלי בושה על נפלאות המקום שמחכה לנו מעבר לפינה. את לנזינלן הקימה לפני 8 שנים קבוצה של כ-20 ישראלים במטרה אחת בלבד, להציל חיות בית.
לא מינים נכחדים של קרנפים או יגוארים וציפורי אמזונס, כי להם יש מי שדואג. כלבים וחתולים. זה הסיפור כאן, בעיקר את אלה שננטשו על ידי בעליהם ונזנחו לגורלם. הישראלים רכשו מבעלים איטלקים מלון ישן ושטח אדמה ענקי, יותר מ1,000 דונם, שמכוסה כולו ביער גשם סמיך. את המלון הם שדרגו כדי שיהיה ממה להתפרנס, ובתוכו הם מפעילים מטבח צמחוני מהמשובחים שהז'אנר מסוגל להציע. בריכת השחייה נבלעת היטב בנוף הירוק שנשפך לתוך החדרים המפנקים. מחוץ למלון, על הכביש הראשי שחוצה את הגבעות, הם פתחו מסעדה נוספת והתקינו אומגות קנופי שמאפשרות גלישה מעל הצמרות של היער. כל זה נועד למטרה אחת בלבד, לממן את הטיפול במאות כלבים וחתולים שנזרקו לרחוב. את חלקם הם הביאו לכאן מישראל. מי אתם? אנחנו פשוט חבורה של אנשים שהתגבשה מסביב לאהבת בעלי החיים. יש לנו פה מרכז להצלת בעלי חיים, כולנו טבעוניים. יכולתם להתגבש גם להמשיך לחיות בארץ. ביכולות הכלכליות שלנו, גודל האדמה כזה 1,200 דונם כמעט. גודל אדמה כזה לעשות מקלט לבעלי חיים במקום לגור באיזה יישוב, לא היה ביכולתנו לקנות בארץ בתכלס. אז החלטנו שכרגע נלך על החלום. אז הלכתם על החלום, לא משנה הגיאוגרפיה. הולכים על החלום, קודם כל להגשים את החלום. מה בדיוק החלום? אנחנו בתור אנשים שחיינו בעבר ביחד כשותפים לדירות וכל מיני כאלה, אתה יודע, מי שהיה מוצא גור חתולים ברחוב, אז החתול הזה היה, שהיה צריך בדרך כלל להאכיל אותם כל 3 שעות בלילה, היה עובר מדירה לדירה כל פעם שדירה אחרת לא תישן בלילה כשמאכילים את החתול. אז רצינו שיהיה לנו מקום שנוכל לעשות את הדברים האלה בלי הפרעה. כל הרווחים שלנו בעצם, אני יכול להגיד לך, וגם לא מספיק, אנחנו גם, אנשים פה תורמים לנו ועוזרים לנו, הם למען בעלי חיים. חיי כלב בלנזין לב הם חיים טובים. במקום מלונה תא מרווח, מרופד בשטיח, מזון בשפע וטיול בטבע פעמיים ביום למשך 11 דקות. 230 כלבים וחתולים כבר נאספו לכאן. אני למשל, כשהייתי בארץ לפני חצי שנה, הייתי בסך הכל 10 ימים, חזרתי, היו 8 כלבים שלא הכרתי. אני אספר את החברה הישראלית, יותר מ50 שנה, לא מכיר עדיין אף אחד שעזב בגלל כלבים וחתולים. זאת לא קומונה ולא קאט, וגורו לא מנהל את החיים כאן, אבל יש עדיין שאלות שמחפשות תשובות. אין אף משפחה? לא, יש כאן אבא ובת. אבל מעבר לזה אין משפחה. כל היתר זה בודדים? כולנו בודדים. אף אחד כאן כרגע לא רצה. כשמישהו יוצא, גם זה יהיה בסדר. 8 שנים אתם כבר לא רוצים, לא 2 לא רציתם. מה, אתה לא רוצה אישה, אתה לא רוצה ילדים, אתה לא רוצה להקים בית, אתה לא רוצה להקים משפחה. הסיכוי שאני אתאהב עכשיו באיזה קוסטה ריקה היא מאוד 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 מצומצמת. באחד מהם עוד יותר מצומצמת, כי כבר כמו האחים שלי, זה כמו גילוי עריות. אז כרגע את הדבר הזה שמתי בו מבחירה מלאה. וזה אגב הזדמנות נהדרת לעשות איזשהו משהו אחר בינך לבין אחד. הסלולר והאינטרנט מחברים אותם למה שהשאירו מאחור בישראל. הם לא מרגישים את המרחק מהמולדת. לא חסר לך ישראל, זאת אומרת, זה לא, אין געגועים לדבר הזה. זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד לך. בפייסבוק יש לי הרבה חבר'ה, זה מציצה מה קורה, ואני יודעת שקורה את זה עם ביבי וקורה את זה עם ההוא. ואני די יודעת מהחברים שלי איזה מופעים יש, כי אני פה ושם בקשר. לא חסר לי כלום, אז שלא חסר לך כלום, אתה לא מתגעגע. זה די מרגיז, כל הדבר הזה. אני לא יכול לסבול אנשים שלא חסר להם כלום. אני לא יכול להגיד שאני לא מעורה, שאני בערות לחלוטין מהפוליטיקה בישראל, ואני יודע שיאיר לפיד הוא שר האוצר, וכשאני עזבתי את הארץ נורא נהניתי לקרוא את הטור שלו בידיעות אחרונות או במעריב, אני כבר לא זוכר איפה זה היה. ודברים השתנו, אבל אני כבר לא... אתה מבין, אני לא בתוך העניין, כבר כמו שהייתי. אף אחד מאיתנו לא עזב בגלל הפוליטיקה, ואף אחד מאיתנו לא עזב בגלל הפיגועים, ואף אחד מאיתנו לא עזב כי צריך לעשות מילואים. אף אחד מאיתנו לא עזב בגלל הסיבה הזאת בכלל, להפך. כשהיה את אחד המבצעים, שאני לא זוכרת את שמו, אבל זה לא משנה, ותהינו מה לעשות. היינו פה כולם על רגע שאולי חוזרים, כי צריך. ישראלים שפגשנו בקוסטה ריקה אמרו לנו שלנזין לב היא קבוצה של משוגעים.
הם בטח מסתירים משהו. לא יכול להיות שבן אדם יעקור מארצו רק בגלל הרצון לטפל בכלבים ובחתולים עזובים. צריך לאהוב מאוד בעלי חיים כדי להבין אותם. אז כן, אהבת בעלי החיים והחיים שלנו וזה דבר נורא מוצא חן בינינו, אז אנחנו לא נכנסים עכשיו למה יהיה מחר, והאם אנחנו מתאימים למה שהפסיכולוגיה העולמית אומרת שהוא הנכון, וגם לא למה שאנחנו. אני גם גדלתי בבית עם 3 בנות, אמא שלי ספרדיה טובה, הדודות שלי כל מה שלא יודעת איך אני לא מתחתנת, לא באתי ממציאות אחרת, כולנו באנו מהמציאות הזאת של החיים הרגילים. ואיך שהתגלגלנו לזה, ולכולנו מעניין בטוב, אז אנחנו לא כל כך מתעסקים במה יהיה מחר, וגם לא מתעסקים בהאם אנחנו מתאימים לדוקטרינות של הכלל. יש מעט מאוד מקומות בעולם שיפים יותר מהחוף הזה של מנואל אנטוניו באוקיינוס השקט. המפגש של הצמחייה הטרופית על כל גוני הירוק שבה עם המים הכחולים של הפסיפיק מייצרים קסם מיוחד. איי הסלע שפורצים בפראות מתוך המים נבראו כקישוט משלים לנוף המרהיב. יש כאן עיירה קטנה שתיירות מואצת מייקרת אותה מאוד, ובמורדות הנשפכים אל האוקיינוס נטועים בתי מלון שאין יפים מהם בתבל כולה. מנואל אנטוניו היא רק אחת משרשרת עיירות לאורכו של החוף הפסיפי בחלק המרכזי של קוסטה ריקה. גולשים רבים באים לכאן מכל העולם לרכוב על גלים שמייצרת הרוח במפרצים. אבל דווקא היום הגל במנואל אנטוניו נמוך מדי, והוא לא מאפשר לגולשים ממכמורת להראות לקוסטריקנים מאיפה משתין הגל. בדרך חזרה... I've got to tell you this, it's been on my mind way too long. I promised myself to tell, instead I'm falling apart to see you here. If you don't know, I'm in love with you. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום. ערב טוב לכם, מה שלומך מיקי? בוקר טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיסמן. שלום לכם. ועכשיו אתה חזית עם דני. הילד בן 30 ועדיין גר בבית. למה? 33. את גרה אצל ההורים עדיין? נראה לך שלקראת גיל 40-50 תעזבי את הבית שלהם? לעבודה! לעבודה! למה שלא תעזור לה בכניסות? עשיתי פעם אחת, יצא הכל אפור. שי בשישי, ספיישל סיום העונה, מחר ב9:30 בערוץ 10. תגיד לי, אתה יודע למה אנחנו מצלמים אותך? למה? אני שואל אותך. אתה פותח את האינטרנט, ומה שלי רצה, אז רציתי פשוט לקפוץ מעזריאלי. אתה מאמין שנוי יחיה? כן. אני יודע איך לעשות את זה. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה לא יודע, אני יודע איך לעשות את זה. אתה תנצח, אני בטוח בזה. פנים אמיתיות, מצילים את נוי, ראשון אחרי החדשות. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. So excuse me for getting, but these things I do. See, I've forgotten if they're green or they're blue. כל המתלוננים שפנו אלינו
Anyway, the thing is, what I really mean, yours are the sweetest eyes I've ever seen. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. בייבי בום, בקרוב המשפחה מתרחבת. היא היחידה שהלכה לישון לבד. אני נמצאת עם עצמי לבד. אבל היא לא יודעת איזו הפתעה מחכה לה. שימי לב, קרן, בן הזוג שלך הגיע. בשני. החנון השווה מיליונים נחשף בפעם הראשונה. אני לא רוצה שישפטו את זה לפי הכסף שלי. ונכנס עם החנונים לזירה. האם המוח ינצח את הכוח? הלך עליהם. הלך עליהם. אבל... לא, אין אבל. פשוט הלך עליהם. היפה והחנון. שני אחרי החדשות. אתה נורמלי? אני עוסק בחבורה של אנשים שאנסו קטינות. זה בית סוהר, מה אתה מדבר איתי? היא עשה הכל כדי שלא ידעו את מה שאתה אומר עכשיו, בדיוק להפך. אני לא מאמינה לו. שהוא לא יודע? כן. אני ממש תוחמת את החיים שלי עד הרצח של נאוה ואחריו. לאמא ואבא יקרים, שעה עכשיו היא 11:25 ואני לא יודעת כמה שעות נשארו לי לחיות, אז אני כותבת לכם. מגיעה אינפורמציה שהלב של דודו טופז נמצא בצנצנת במכון הרפואה המשפטית. המשימה היא מה? המשימה לנסות ולהגיע לרוצח אמיתי. נתן את ההוראה להוריד פיסות אור מעובדים זרים. משרד שלם יודע על המעשים שלו ולא נוקף אצבע. אורלי וגיא חוזרים עם תשובה, עונה חדשה, בקרוב, בערוץ 10. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום ארצי. ערב טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיסמן. שלום לכם. ועכשיו התחזית עם דני. באנו למנואל אנטוניו לצלם קופים, בעיקר קפוצ'ינים. הקפוצ'ין לבן הפנים נקרא כך כי הוא דומה בחזותו לנזירים קתולים ממסדר הקפוצ'יני. צבע שערו בגוף ובגפיים שחור וחום כצבע גלימתם של הנזירים. הצוואר שלהם לבן כמצנפתו של החבר במנזר הקתולי, הפנים לבנות ובשיער שבפדחתו מצויר ריגול כהה שדומה מאוד לכיפה. אנחנו יוצאים בסירה של רפה לחפש את הקפוצ'ינים ביערות המנגרובים שלחוף האוקיינוס השקט. הבן שלו, הנריקו, נוהג בסירה. זה עסק משפחתי. אחת לכמה דקות רפה קורא לקופים. הוא נובח בקול קצוב, מבשר על בואנו לאזור. הוא מכיר טוב את הקפוצ'יני. זה שנים רבות הוא מוביל מבקרים אל העצים שבין הנהר לים. הוא טוען שהם גם מכירים אותו. לפעמים אחרי שהוא קורא להם, נדמה שהם עונים לו מרחוק. אבל הקולות שלהם חלשים ונבלעים ברעש המנוע של הסירה. אנחנו מתקרבים לצמחייה, אבל עדיין לא מצליחים למצוא את הקופים. רפה מרגיע אותנו, אבל ניכר בו שהוא מוטרד. כשהם לא נענים לקריאות שלו, הוא מתחיל להילחץ. שמו הטוב עומד כאן למבחן. הכישלון שלו מצולם והוא יכול להינזק. ואולי הלחץ הזה הוא בכלל חלק מההצגה, כדי לשמור על מתח. רפה רוצה שנחשוב
שזה לא פשוט למצוא את הקפוצ'יני. רגע! לפתע שמענו אותה. הקפוצ'ינים הגיבו לדפיקות על הגג של הסירה. I call, the monkey answer, okay? I have communication, okay? Communication. כשאנחנו מתקרבים אל המנגרובים, הקולות של הקופים מתחזקים. רפה מסמן לאנריקו להאט את הסירה. הוא שוב קורא לקופים, וזה אחר זה הם נחשפים מתוך הנוף הסמיך של העץ. My family for 25 years, mi vida, my life. It's todo, it's all for me. todo, todo. הקפוצ'ינים עולים אל הסירה ומחפשים בעיקר את רפה. הם לא סתם נמשכים אליו. רפה מורח חתיכות בננה על הידיים שלו, והריח משגע אותם. בדרך אל הבננה, הקפוצ'ינים מנסים לנשוך אותי, ואחר כך נכנסים לכוננות התקפה לקראת הסתערות. No bite, I hope so. Let's hope it's not going to bite. זה מפחיד, זה קטע יפה שהם עליך. כן. תורמי את השערות. אלה שלא חגגו עליי הרגישו מקופחים. שום דבר לא עוצר אותם. הם פשוט לא מאפשרים לי להמשיך לצלם. אומר אותי. הקפוצ'ינים התפצלו באבולוציה מאותו עץ שממנו התפצלו קופי האדם. הם חכמים כמעט כמו השימפנזים. אנחנו צדים אלפים מהם. בארצות הברית מאלפים קפוצ'ינים לסייע לאנשים מוגבלים. הם חיים בקבוצות שמונות עשרות פרטים. בכל קבוצה שולט זכר אחד, ורק לו שמורה הזכות להזדווג ראשון עם הנקבות הצעירות. הם נעים מצמרת לצמרת לפחות 2 קילומטרים ביום. מתנפלים על הפרי הבשל ובתוך דקות מחסלים את כולו. רפה מלווה את המשפחה הזאת שנים רבות, והוא מכיר את כל בניה. הוא אפילו נתן להם שמות. צ'רלי, דייבי, מריה, יוליה, סופרמן. רפה מאכיל קפוצ'ין בבננה שתקועה בין שפתיו. כנען שמצלם אותו כל הזמן לא מוותר. גם לו יש ילדים. לירי, אלמה, זה ביער, לא בגן חיות. גם הוא רוצה להאכיל כך את הקוף. You get it? בדרך חזרה מהקפוצ'ינים, רפה עוצר לאכול. I looking now for breakfast. I eat termite. You eat every day termites? Every day I need, okay? הוא יורד מהסירה אל גדת התעלה ועוקר בסכין מושבה של נמלים. Okay, you like it? This is very good breakfast. Oh, you eat the termites that come out of it. What is the taste of it? Different, similar to coffee. Similar to coffee? Chocolate, chocolate. Chocolate. ¿Quieres comer? You like it? Only one? Una? No, we will have a real chocolate. רפה אוכל גם החבישים והקרבים. הם דליקטס של הטבע, הוא אומר. Very good. Very good, huh? Good chocolate. Very good. I am very happy now. Qué rico. Delicia. לא כולם עומדים בפיתוי. This? You get it? Really? You eat this? Good. Rico. It's good. כל הדרך בחזרה למעגן,
כנען היה בטוח שהנמלים מתרוצצות בתוך הגוף שלו. Ask him if they are not moving inside. No. No? במעגן של רפה במנואל אנטוניו מסתיים הפרק הראשון במסע שלנו אל גן העדן הקוסטריקני.